ואנחנו עם ידידי טל אורנן, שירת בעברו ביחידה 504. אנחנו מרבים לשוחח, ולכן אני יודעת שאתה תושב הצפון, ובעצם אתם נמצאים באיזושהי כוננות מיוחדת. אז לפני שניכנס לעניינים, תספר, מה קורה אצלכם? אני על סף הצפון, כלומר, אני מתגורר בעתלית, עובד באזור קריות, כל מה מתרחש כמה דקות מפה. וכבר היו לנו מקרים, כמו מקרה אחד של כטב"ם שהגיע עד לכאן, לא הספקנו אפילו לרוץ לממ"ד, ובעצם הוא התפוצץ לנו מול העיניים, זה לא היה כטב"ם נפץ, אבל ירטו אותו ממש מול עינינו. וואו. כן, ואחרים הגיעו קרוב, נהריה, עין הים, לא עין הים, עין המפרץ, קריית ים, האזורים האלה. צמאים לדעת, להתפתח, להשכיל בעולמות חדשים? המכללה הווירטואלית לחיים פותחת את שעריה לצפייה בשיעור הראשון של הקורסים הכי מבוקשים, לגמרי בחינם. והיום, קורס בשיטת ימימה, חשיבה הכרתית לשחרור ממחסומים, חיבור לרצון הפנימי שלנו והגשמה עצמית. תיקון עולם מתחיל בך ובך, מכל מקום, בכל זמן. היכנסו לקישור שמתחת לנגן וקבלו את השיעור הראשון בחינם. החיים באזור הם כרגיל, אנשים יוצאים וזה, או שהכבישים ריקים דווקא ביום הספציפי הזה, שאמרו שמשהו מתחיל? אנחנו חיים נורמליים לגמרי, אבל אתה כל הזמן בתחושה של רולטה רוסית, כי זה עניין של זווית ורקטה, וזה עלינו, את יודעת, אז זו התחושה. יש פחות תנועה, בעסק שאני מנהל יש פחות תנועה, יש יותר עסקאות שהן עסקאות אלקטרוניות או טלפון, אבל כמו עד שזה לא יגיע ממש בעוצמה, ישראלים הם, את יודעת, הם יכולים להתנהל עד ממש קילומטר מהמקום המסוכן, כאילו הכל כרגיל. זה האופי שלנו. נכון, אני רוצה להיכנס לעניינים, כי באמת הרעיון הזה הוא, יש לנו מספר דקות, ואני רוצה להיכנס לנושא של תורת לחימה, שאנחנו מדברים על זה הרבה, שדברים צריכים להשתנות, אבל להשתנות מן היסוד. אנחנו רואים מטכ"ל שיושב לישיבות עם ראש הממשלה, ומסביר לו שאנחנו זקוקים לאסטרטגיית יציאה. כמו שאמר רונן כהן, אנחנו זקוקים ליותר סוסים דוהרים. מה אתה מציע? איך אתה מנתח את זה? קודם כל אני לא גנרל, אז אני לא מתיימר, לא ניהלתי גייסות ולא הייתי מג"ד או אפילו מ"פ, אז קצת צניעות בעניין. אבל יש תחושה, אתה יודע מה, זה התחזקה אצלי אפילו היום, כשמישהו עשה איזה סבב ובדק את הקשרים, להרצי הלוי, לרון שרף, לאהוד ברק, כל החבר'ה של סיירת מטכ"ל, הם חושבים סיירות, הם חושבים בט"ש, הם לא חושבים אסטרטגיה צבאית של גנרל שאמור לכבוש שטח. זו התחושה, גם הנושא של הפשיטות בעזה, זה בא מאותו מקום. כל מי שקצת למד היסטוריה צבאית, ואני מה לעשות חובב היסטוריה, זה מה שאני לא יודע במעשה, כאדם שעשה איזושהי קריירה צבאית בכיר, השלמתי לא מעט מלימודי היסטוריה צבאית. ויש תחושה שהאנשים האלה בכלל לא מנהלים מלחמה ברמה אסטרטגית. אין תחליף לכיבוש ושליטה על שטח, נקודה. וכשמדובר בארגונים ג'יהאדיסטיים, עוד חריף מכך, כי אנחנו יודעים שלסינואר אין בעיה לשבת במנהרה שלו, שבני עמו פשוט נהרגים בהמוניהם. אנשי חמאס, לא אנשי חמאס, לא משנה לו. עזה הרוסה, והוא ממשיך. אז אנחנו יודעים שזה לא מזיז לו. מה שיזיז זה רק כיבוש, טיהור והשתלטות על שטח. נקודה. עכשיו, בצפון זה עוד יותר גרוע, כי בצפון זה השטח שלנו. אנחנו צריכים להחזיר, היום יצאתי עם איזשהו פוסט בפייסבוק מצולם, אמרתי, אנחנו צריכים פעמיים להחזיר את הריבונות המלאה שלנו בצפון. אנחנו לא בריבונות מלאה כרגע. זה לא מצווה, זה הכרח מיידי. וכשאנחנו לא עושים את זה, אבל בעצם זה אחד הדברים שנמצאים על סדר היום של מדינת ישראל, אני רגע רוצה להסתכל הצידה על יהודה ושומרון. בעצם גם שם יש לנו בעיות רציניות. אנחנו לא יודעים אם מחר חמאס לא נמצא בעזה, כי אנחנו כבשנו והשתלטנו וטהרנו, אבל הוא יצוץ ביהודה ושומרון, ואפילו יכול לבצע שם
הפיכה צבאית עם כמה אלפי חיילים. איך אנחנו מונעים את זה? גם שם אנחנו צריכים לעשות את אותה פעולה? כן, הוא לא יצוץ, הוא כבר צץ. התמיכה שמלאה בחמאס או בארגונים אחרים, ג'יהאד, או אנשי הפתח המיליטנטים, כלומר חמושים. רק היום הרסנו, נדמה לי, הפקדה של פתח, או איפה זה היה? בשכם. והצבא עושה רושם מתעקש ללמוד לאט. כשאנחנו מדברים על תהלוכות החמושים בטול כרם של מאות חמושים ולמה לא יורדים עליהם, אז רק השבוע או בשבועות האחרונים התחלנו לשמוע על כך שמחסלים חוליות, ובמרכז הארץ 2 מטר או 3 מטר מיישובים ישראלים באמצעים שמשתמשים בהם בעזה, כלומר זיק וכדומה, מהאוויר. ועדיין מסתובבים שם חמושים. הכניסות האלה, החוזרות ונשנות של כיסוח הדשא, זה מזמן פחות יעיל, ויש לנו מלחמה בסדר גודל מלא שם, והכל נובע מאותו מקום של תפיסה אסטרטגית, או תפיסה של גם מהי מדינת ישראל. לאן היא שואפת? האם היא שואפת לייצב גבולות? אני אומר את זה הרבה. אנחנו צריכים לנצל את ההזדמנות הזאת לייצב גבולות מוצקים, בטוחים, הגבולות שלנו, בין אם העולם מכיר בהם או לא מכיר בהם, ייקח לו 40 שנה, בסוף הוא יכיר בהם. אבל להבהיר לעולם, הגבול שלנו מהירדן ועד הים, וכל מה שקורה באמצע, שלנו, נקודה. ברגע שתצא מהתפיסה הזאת, אתה תטפל גם ביהודה ושומרון בצורת. כאשר התפיסה היא לא פוליטית והיא נטו מצביעות, אז יכול להיות שאפשר להגיע לתוצאות כאלה, וכאן אני רוצה לשאול אותך, טל, יש אמונה בציבור שרמטכ"ל שנכשל בצורה כל כך קשה, שאלתי גם את אלוף משנה במיל רונן כהן, רמטכ"ל שנכשל ב7 באוקטובר, היה אחרי כמה חודשים צריך לאסוף את חפציו ולפנות את כיסאו לבא בתור. מה אנחנו כציבור יכולים לעשות כדי שהדבר הזה יקרה? כי כנראה שלבד זה לא יקרה. מה שאנחנו עושים היום גם בבית המשפט. אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה הציבור סוף כל סוף יפנים, שאם הוא לא יצא, דברים לא ישתנו. זה עדיין לא גורם לשינוי, כי עדיין יש ניכור מוחלט בין מה שקורה בקרב השופטים בבית המשפט לציבור עצמו, ראינו את זה היום. אבל, ואני מאוד מקווה שהניכור הזה ילך ובמידה מסוימת ייפסק, מכיוון שאחרת נגיע למצבים הרבה יותר גרועים. בסופו של דבר, יש ציבור שהחליט לא לצאת לרחובות כל השנים האלה, מכיוון שהוא החליט לא להסלים את המצב. הוא מבין, יש לו אחריות, והוא יותר ממלכתי, הוא החליט לא להסלים את המצב. אבל כשזה הגיע עכשיו לנושא הזה, של זכות העמידה הבלתי סבירה, של כל איזה ארגון זר, בבית המשפט העליון, מיוצגים לפעמים על ידי ארגונים ישראלים, אבל בפועל זה כל אדם בחול יכול לעמוד בבית המשפט העליון הישראלי ולטעון לטובת הנוח'בות, או לטובת תנאי המאסר שלהם, וכו' וכו' וכו', והציבור הציוני, האמיתי, יוצא מדעתו, ובצדק, והוא מגיע לבית המשפט, והוא מוחה, והשופטים עוזבים, וכו'. אני מקווה שזה לא יחריף יותר, אני מקווה שההפנמה תגיע, אותו דבר לגבי המטכ"ל. שמעתי את סוף השיחה שלך עם אלוף משנה רונן כהן, הנושא הזה של חליווה, המעריך הלאומי שלא יודע מילה בערבית, מטריף אותי כבר חודשים רבים, התפיסה הזאת שמגיע עוד איזה חבר כזה שזורק כיפים עם החבר'ה שלו מ-202 ומקבל את ראש אמ"ן, כשאין לו שום הבנה במודיעין, הוא לא גדל במודיעין, הוא לא יודע ערבית, הוא לא מכיר את המזרח התיכון, הוא לוחם חי"ר, הוא לא איש מודיעין, והוא זה שאחראי על הערכה הלאומית שלנו, זה בדיחה, זה פשוט בדיחה. וזה עצם העובדה שהוא עדיין בכלל בצבא, אני עדיין רואה אותו, רק אתמול מצלמים אותו, והוא עדיין בצבא, האיש הזה היה צריך לעוף בבעיטה, אני אומר את זה בגסות, אבל כך, ביום הראשון לאחר 7 לאוקטובר. אני מסכימה איתך, ואני רוצה לשאול אותך על, בהתייחסות קצרה, רק למה שקורה בבית ליד, ואני מתעכבת על זה עם מיטב המרואיינים שלנו, משום ש5 חיילים עדיין לא שוחררו, למרות שאין ראיות לאיזושהי התנהלות לא תקינה מבחינתם, הם כוח מרסן, כוח שנועד לשמור על הסדר. מה לדעתך קורה? למה שהתובעת הצבאית תרצה לפגוע בחיילינו
בזמן מלחמה, ומלחמה לא קטנה. ראינו את הוידאו הזה, נקרא לו המחובר משני תאריכים שונים, לא רואים שם שום דבר, ראינו את ההדלפה הזאת לגיא פלג, זה אותן שיטות של המשפט הידוע לכולנו כבר מזה 4 שנים, אני לא יודע מה הם עשו, אם הם עשו לפי מה שאני מתרשם, לא קרה שם שום דבר, אבל אני לא משפטן. יש פה מצב מוטרף לחלוטין שבעת מלחמה קיומית, יש מי שנלחם בלוחמים שלנו. זה דבר בלתי נתפס, פשוט בלתי נתפס, ולפחות לפי מה שאני למדתי, לגמרי. אין פה קייס. אין פה קייס. אז זה שהם לא מסוגלים לרדת מהאולימפוס שהם אליו הם עלו, בגלל ענייני אגו וכו' וכו', זה בלתי נתפס. די ברור כנראה מהדוח הרפואי שראיתי שהתפרסם, שהוא כנראה היה חולה בסרטן, היה לו דימומים ממילא, לא ברור, זה שהם הגנו במגינים, זה ככה הם עובדים גם ככה בשטח, כך הבנתי. עוד פעם, אם חייל צה"ל סרח וזה מוכח, שיעלה למשפט. כרגע ההתרשמות שלי שזה לא המקרה. לגמרי, והנזק הבינלאומי הוא גדול מאוד, משום שחמאס בעצם לוקח את דברי הפצ"רית ומפיץ אותה בטיקטוקים ברחבי העולם כדי להלהיט מיליארד מוסלמים. אני מאוד רוצה להודות לך. האנשים האלה מטורפים, הם לא מבינים איזה נזק הם גורמים לנו. לגמרי, כי הדיון ממש לא נשאר פה, הוא יוצא החוצה ונשמע אחרת לגמרי בחוץ. תודה רבה טל, אנחנו עוד נדבר, תודה רבה. טוב. הגיעה השעה 3 ואנחנו מסיימים את השידור שלנו. תודה רבה לכל המרואיינים שעלו כאן והחכימו אותנו. כן, אני עדיין אמשיך לפרסם את הסמינר נופש בחגי תשרי. אתם מוזמנים לקבל את כל הפרטים מתחת לנגן, לבוא ולפגוש את כוכבי ערוץ טוב, לשמוע ולהשמיע. תודה רבה לכם שהייתם איתנו. ואנחנו עוד ניפגש בשאיפה לשקט ולבשורות טובות. תודה רבה ולהתראות. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.